התחלנו. אנחנו בסולם לחל המלך בעמוד 203, הגענו לביאור 7, זה שייך לטבלה שנראה אותה בעמוד 100-200. אז נקרא שם עוד פעם את הטבלה השלישית, אולי נקרא מההתחלה. הביטוש לאור מקיף בו פנימי המועק בכל פרצוף, מעביד את הבחינה האחרונה לרשימו דאוריות, אבל הרשימו להתלבשות נשאר במסך. הרשימות עולות לראש כדי לקבל כוחות התגברות. ההישארות של הרשימו להתלבשות מהבחינה האחרונה שנשארה בכל מסך, גרמה ליציאת בית קומות זכר ונקבה בראשים של כל הפרצופים. זאת אומרת, פה עצרנו, עניין שהרשימו להתלבשות מהבחינה האחרונה, כמו שאמרנו, נניח שפרצוף גולגטה שהיה לו ביוד לבחינה ד' שזה מאיר אור היחידה שהוא יזדקך, אז נשאר רשימו ד' להתלבשות, דהיינו שזה זיכרון מהתענוג של האור שאיר במדרגה. אז זה גרם ליציאת בית קומות זכר ונקבה בראשים של כל הפרצופים. אז נראה רגע בביאור 7. סיבת הדבר, בכל פרצוף יש את המסך ועוביות הפרטיים שלו. כן, תלוי מה עוביות, זה המסך. וכן יש רשימה להתלבשות מן הפרצוף הקודם, שזה, אמרנו, התענוג של האור שיהיו במדרגה בפרצוף הקודם. ובכל פרצוף יש לו את המסך שלו עם העוביות שלו. למשל, אחרי גולגטה שהיה לו עוביות לבחינה ד', יוצא אב על עוביות לבחינה ג', ואחרי זה יוצא סג על עוביות לבחינה ב', ואחרי זה יוצא מה על עוביות לבחינה א', ואחרי זה בן על עוביות לבחינה עד שורש. ובית אלו הם זכר ונקבה, כי הרשימו דהתלבשות הוא בחינת זכר. למה? היות הוא בא מקומה גבוהה יותר, ואינו בעל חיסרון וכוח המשכה. זה רשימו דהתלבשות, זה רושם מהאור שהאיר במדרגה הקודמת, שהיא מדרגה גבוהה יותר ממדרגה הנוכחית. אז כיוון שזה רושם מאור, זה לא עוביות שהוא בעל חיסרון וכוח המשכה, וגם הוא בא מקומה גבוהה יותר, ולכן זה נקרא זכר. הרשימו דהתלבשות נקרא זכר. ואילו הרשימו דהעוביות נבחן לבחינת נקבה, כי בא מקומה נמוכה יותר, וכן איתם שיש בו חיסרון וכוח המשכה. אז לכן הוא נבחן לבחינת נקבה. נקב זה חיסרון. אם כן, ההישארות של הרשימו דהתלבשות מהבחינה האחרונה שנשארה בכל מסך גרמה ליציאת בית קומות זכר ונקבה בראשים של כל הפרצופים. כלומר, בנוסף לנקבה יש גם זכר, רשימו דהתלבשות. בנוסף לרשימו דהעוביות יש גם רשימו דהתלבשות. בפרצוף אב, אני חוזר לטבלה, בפרצוף אב דאק הרשימו דהתלבשות לבחינת ד', שזה הזכר, נכללת עם העוביות דה בחינה ג', שזה נקבה, ונעשה לרשימו אחד, וזה נקרא התכללות הנקבה בזכר, המוציא 10 ספירות בקירוב לקומת כתר. כן, אז דיברנו על זה, שבפרצוף אב, אז רשימו דבחינה ד', ד' דהתלבשות, נכלל עם עוביות דבחינה ג' דהעוביות, ונעשה רשימו, וזה נקרא התכללות הנקבה בזכר, שאז אפשר לעשות בבחינת הזכר זיווג דאקה, כי יש לו נקבה שהצטרפה אליו ונכללה בו, ולכן יוצאות 10 ספירות בקירוב לקומת כתר, שזה וק, וק של כתר, ונראה בביאור 8. מה זה וק? מה ראשי תיבות? ורק צוות. זה אומר שאין גר, זה לא קומה שלמה. וזה יותר בחינת חסדים. ביאור 8. הרשימו דהתלבשות בבחינת ד' אינו ראוי לזיווג עם אור העליון, כיוון שאין בו כוח מסך ואור חוזר. זה לא רשימו דהעוביות.
זיכרון של מסך והתגברויות, אלא של אור שעיר. בפני שהמסך או חוזר לבחינה ד' עבדו על ידי הביטוש. ובלי התגברות של מסך ואור חוזר על מנת להשפיע, אי אפשר לעשות זיווג עם האור העליון. אז ממילא הראשים עוד התלבשות לבחינה ד' הוא לא רואה לזיווג עם האור העליון, אין לו מסך ואור חוזר. אולם הראשים עוד התלבשות לבחינה ד' נותן את הקשר למדרגה העליונה. ועל ידי זה, בחינה ג' יכולה לומר שאור דבחינה ד' את זה היא לא לוקחת. כי אין לה כוחות התגברות, אלא רק אור דבחינה ג' היא תיקח. יש קשר למדרגה העליונה, יש רשימה עוד להתלבשות. אז בחינה ג' יכולה לבוא ולומר את זה אני לא רוצה, את זה אני לא לוקחת, כי על זה אני לא יכולה להתגבר. משל, חייל יודע מה קורה אצל מפקדו. דרגה אחת מעליו, אבל שתי דרגות מעליו כבר אינו יודע כלל מה קורה. הידיעה הזאת מה קורה דרגה אחת מעל יוצרת קשר בין המפקד העליון לחייל התחתון על ידי שרשרת הפיקוד. כן, אם תיקח חייל בצבא, אז הוא, יש לו מפקד, והוא מבין שהמפקד הוא קצת מתעסק בתחומים יותר רחבים מהחייל, אבל הוא קצת יכול להבין ולהשיג, והוא מבין מה המפקד שלו מתעסק ומה הוא רוצה. אבל אם תיקח שתי דרגות מעליו, הוא בכלל לא ימצא בתחום שם, הוא לא יודע מה קורה שם, אין לו קשר. אז יש קשר בין מפקד לחייל, כן? או בלימוד, אתה יכול ליצור קשר אם אתה ברמה אחת מעל התלמיד, אתה מוריד את עצמך להיות רמה אחת מעל התלמיד. אבל אם אתה תדבר ב-10 מדרגות מעל התלמיד, לא יהיה קשר. הוא לא יבין, הוא לא מבין שם שום דבר. הוא לא אוחז במקום הזה. יוצא מכאן, שרשימו די בחינה ד' הוא נותן קשר למדרגה העליונה, לבחינה ג'. יש קשר בין ד' לג', כי זה בחינה אחת מעל. ואז יכולה המדרגה הזאת לבוא ולומר, יש לה קשר, היא יודעת מה זה בחינה ד', היא מרגישה מה זה הטעם של הטענו של בחינה ד', שאת זה יודעת, את זה, עם זה אני לא מתעסקת, את זה אני לא לוקחת. על ידי זה, היא יכולה לבוא ולומר, את זה אני לא רוצה. זה מובן הדבר הזה. טוב. אז זה מצד אחד עוד פעם, רשימו די התלבשות לבחינה ד' הוא לא רואה לי זיווג עם אור עליון כי זה רשימו די התלבשות, אין לו מסר והוא חוזר, אבל יש קשר על ידי הרשימו, זאת אומרת, הרווח שיש רשימו די התלבשות במדרגה התחתונה, זה יש איזשהו קשר בין המדרגות. מבינים? איזושהי השגה שיכולים לדעת שזה בחינה ג', מה זה הבחינה מעל, קצת להבין במה מדובר. כמו שחייל הוא לא יכול להשיג לגמרי את המפקד שלו, אבל הוא מבין קצת במה מדובר. טוב, אז למדנו פה שבפרצוף אבדיאק, הרשימו די התלבשות לבחינה ד' נכללת עם אוביות לבחינה ג' ונעשה לרשימו אחת. וזה נקרא התקללות הנקבה בזכר. הנקבה בזכר, תראו בבור 9, התקללות הנקבה בזכר זה כמו אדם זקן, רשימו די התלבשות, לאדם צעיר, שזה אוביות, שמתחברים יחד, או נרשום פה רשימו די אוביות, שהם מתחברים יחד, ואז יכולים לפעול יחד על פי הזיכרונות של הזקן. כן? הצעיר הוא מביא כוחות התגברות, יש לו את כוחות ההתגברות, והוא מתחבר לאדם זקן שהוא כבר אין לו כוח, וביחד הוא מפעיל, נותן לו את הזיכרונות שלו, ועל פי זה הוא מפעיל את הצעיר, ואז הם יכולים לעשות דברים ביחד. אותו דבר, הנקבה נכללת בזכר, ועל ידי זה אפשר לעשות זיווג דקה על בחינת הזכר. כי יש מסך, יש אור חוזר מהנקבה, שהיא יש לה את האוביות, שעליה אפשר לעשות את הזיווג.
אז זה לא זיווג דהקראה שיכול להתפשט לגוף, כי עוביות היא לא מצד הזכר, אבל יכול לעשות איזשהו זיווג שהוא יהיה בבחינת ראש. כלומר שעדיין זה יהיה בבחינת ראש, תהיה איזושהי קומה של הזכר. וזה מוציא לכם, בדלת מוציא הססור בקירוב לקומת כתר, כי יש כאן רשימו מאור היחידה, שעליו מורכב כוח התגברות על אור דחיה בלבד, וממילא יכולה להעיר על ידי זיווג זה רק הערת יחידה בלבד, שהיא מכונה ורק דיחידה, כלומר קומת כתר בקירוב ולא קומת כתר ממש, כי הרי יש פה רשימו מאור היחידה. כוח התגברות הוא על אור דחיה, אז אי אפשר להוציא קומה של יחידה. מה אפשר להוציא? קומת יחידה בקירוב, זה היה נובק יותר בחינת חסדים של היחידה, אבל לא אור הגר. כלומר אור הגר זה עצמות אור היחידה, לא, זה איזושהי הערה מזה, הערה משהו מזה, מבינים? לא ממש אור, תענוג של אור יחידה. טוב, זה ההתקללות שדיברנו, התקללות הנקבה בזכר. עכשיו נחזור לטבלה. באיזה כלי מהירה ההערה הזאת? הערת יחידה, באיזה כלי מהירה? היא בראש של אב, פה, או תמיד בראשים. באיזה כלי? הרי אי אפשר להשתמש. בראש, אם אתה זוכר, זה לא אור פנימי בתוך כלי. נכון. שם אנחנו אומרים שהאור נתפס במדרגה. זה הלשון. יש להביא לו משתמש. הוא נתפס. הוא נתפס במדרגה, אבל היא לא מקבלת את האור הזה. כלומר, זה יותר דחייה של התענוג, והעלאת אור חוזר, ויש לה איזו השגה באור הזה. הוא כאילו נתפס במדרגה, אבל זה לא שמתלבש בתור אור פנימי. אז זה לא כלי, אין כלי באיזה כלי, כי אין כלי, אין בראש כלי, אז אין כלי ששם מתלבש האור, אלא יש השגה מסוימת באור הזה, יש איזושהי השגה מסוימת. זה שאנחנו אמרנו התקללות הנקבה בזכר. עכשיו קומת הזכר, מתוך שוביות שבו אינה מעצמו, אלא על ידי התקללות עם הנקבה, שזה רשימו דוביות, לכן יש בו רק קומת 10 ספירות ממטה למעלה, הנקראת ראש, בלי גוף. אז זה בדיוק מה שדיברנו, שזה ראש בלי גוף, 11, ויש להבין. איך הנקבה, שהיא בעלת כוחות התגברות לבחינה ג', יכולה לעזור לבחינה ד', נכון? מובן? שאלה מובנת? אתה רוצה להגיד שעכשיו יש התקללות של הנקבה בזכר כדי שיהיה איזשהו זיווג, שתהיה איזושהי הערה מהזכר. אבל הזכר הוא בחינה ד' והנקבה היא עוביות היא בחינה ג', מה שהיא מסוגלת להתגבר זה רק על עוביות היא בחינה ג', היא לא יכולה לעזור בעוביות היא בחינה ד', אז איך היא עוזרת פה? תשובה, לאחר שהמסך יזדקח מבחינה ד' ועושה זיווג על בחינה ג', אין הפירוש שעבד לו הרצון בבחינה ד', שהרי אין הזדקחות בעוביות. אנחנו יודעים שאין נדר ברוחני. בעוביות אין הזדקחות, רצון תמיד קיים. הרצון לקבל אור היחידה תמיד קיים. הרי עכשיו שהיה זיכוך, היה ביטוש, אור מקיף, באור פנימי. אז לא שעבד הרצון, אלא שעושה על בחינה ד' צמצום, ועל בחינה ג' עושה מסך. אז על בחינה ד' הוא עושה צמצום, לא משתמש אמרנו בעוביות, זה הכוונה, לא שנאבדת עוביות, אלא הוא לא משתמש בעוביות הזאת, זה נקרא שעושה אליה צמצום. ועל בחינה ג' יש מסך והוא חוזר, התגברות לקבל את האור הזה על מנת להשפיע רק. וכמו כן, אמנם הנקבה אינה יכולה לקבל על מנת להשפיע את אור הדלת, זאת אומרת את אור היחידה, אבל לדחות אור דלת יכולה, אבל לדחות את אור היחידה, כמו שדיברנו כמה פעמים, את זה היא כן יכולה.
יכולה לדחות את האור הזה. וממלא פעולת דחייה בלבד מתאימה לראש ולא לגוף. כי הראש בכלל לא דוחה את האור, מה שכן הגוף שמקבל את האור. כן? מה עושה הראש? הוא דוחה את האור. בעלי אור חוזר, הוא דוחה ולא רוצה לקבל בכלל. אחר כך בגוף יש התפשטות ויש קבלה. בחינה ג' יכולה לדחות את אור הדלת. ולכן קומה זו של ההתלבשות נשארת בראש ואינה מתפשטת לגוף, מטעם שאין לה כוח התגברות בפועל, אלא רק בכוח בלבד, בכוח ולא בפועל. ומסיבה זו מאיר הקווק לקומה הקודמת, כי אור מאיר על ידי דחייה, כי אור המאיר על ידי דחייה נבחן לבק בלבד. מובן? עוד פעם, מה יש לנו כאן? בחינה ג' איך היא עוזרת לבחינה ד'? היא עוזרת בזה שהיא יכולה לדחות את אור הדלת. היא יכולה, הרי רשימו דלת היא התלבשות על מה הוא רוצה זיווג. מה הוא רוצה? הוא רוצה אור היחידה. מה מעניין אותו? אור היחידה. יש לו זיכרון מהאור שאיר במדרגה הקודמת. הוא רוצה לחזור לטעם שהיה לו. נכון? זה הרשימו. הוא רוצה דלת. אבל אי אפשר לעשות על זה זיווג. אין עוביות, אין רצון. זיווג צריך שתהיה עוביות, רצון והתגברות על הרצון. רצון להמשיך את האור והתגברות, כוח יכולת התגברות על הרצון. זה אין לרשימו דה בחינה ד'. אז נכללת בו הנקבה. הרשימו דה עוביות דה בחינה ג'. מה היא עוזרת לו? היא עוזרת לו שהיא יכולה לדחות את אור הדלת, את אור היחידה. זה היא מסוגלת. להגיד, לא מקבלת. לקבל על מנת להשפיע, בחינה ג' לא מסוגלת באור הדלת. ודאי, אין לה כוח התגברות לזה. מה היא מסוגלת לדחות? מה זה נקרא דחייה? דחייה זה נקרא הערה. כשאני דוחה דבר מסוים, יש לי שייכות בתענוג שאני דוחה. מבינים? זאת אומרת, אם אדם בא לחתונה ומביאים לו אוכל והוא מחליט שהוא לא רוצה לאכול את האוכל הזה, יש לו איזה קשר לאוכל. אם הוא רוצה הוא יכול לאכול את זה, יש לו איזה קשר, אז יש לו איזה הערה מהדבר הזה. מבינים? זה לא דומה לאדם אני שאין לו מה לאכול. אדם אני אין לו מה לאכול, אז קשה לו, אין לו מה לאכול, מרגיש שאני, אני חשוב כמת. אבל אדם מטעמים מסוימים, טעמים בריאותיים נניח, מחליט, אני לא רוצה לאכול. הוא יכול לאכול, אבל הוא מחליט, אני לא רוצה לאכול. לא, יש לו שפע, מביאים לו שפע, מרחיב את הדעת, את הלב, אם הוא רוצה הוא יכול זה, אבל אני מחליט לא לאכול. כן? זה לא דומה לאדם אני. יש לו איזושהי הנאה מסוימת, חלשה, ממה שמגישים לו, בסדר? אותו דבר, זה שהבחינה ג' עוזרת לדחות את אור הדלת, זה נותן איזושהי הנאה שנקראת הערה, הערה מהיחידה, או וק ליחידה, ואז זה וק צרות, זה יותר עניין של חסדים. אז זה מה שנותן הדבר הזה. זה מובן, ולכן אנחנו אומרים שזה מאיר רק בראש. כי מה יש לנו בראש? בראש זה דחייה של התענוגים, בראש אין קבלה בפועל. והבחינה ג' מסוגלת לעזור לדלת לדחות את אור הדלת. אז יש איזושהי הערה מהדבר הזה. יש הפרצוף אב בבחינת ראש, יש לו שייכות לבחינת דלת. וזה יוצר קשר בין גולגלתא לבין אב. כי אב יש לו איזה מושגים ביחידה. הוא דחה איזשהו איזושהי הערה מזה, משהו, הוא יודע, כמו שאדם יודע ששם יש שפע מאוד גדול לעומת השפע שאצלו. אז הוא לא נהנה מהשפע, הוא לא מקבל אותו, את השפע הגדול נניח, אבל הוא מבין מה קורה שם. יש לו השגה בדבר הזה מסוימת. טוב, אם זה מובן אני אמשיך. כן, לאחר זה יש גם התכללות הזכר בנקבה. דהיינו, שהרשימו דהתלבשות נכלל ברשימו דהוביות.
ואז יוצא זיווג דקה על קומת הנקבה בלבד, שהיא קומת חוכמה הנקראת הוויה דאב. כן, דיברנו על זה, יש התקללות של רשימו די התלבשות ברשימו דאוביות, ואז יש ממש זיווג דקה. נראה רגל ב-12, יש להבין. בשלמה הזכר נצרך לנקבה, כיוון שאין הזכר כוח המשכה והתגברות, אבל הנקבה שהיא שלמה גם מהתלבשות וגם מהמשכה, בשביל מה צריכה את הזכר? בשביל מה היא צריכה את הזכר הנקבה? אלא שהנקבה מצד עצמה אינה צריכה את הזכר. תשובה, אולי נשאור ככה, יותר ברור. הנקבה מצד עצמה אינה צריכה את הזכר. אולם, כל תוספת אור היא משמעותית, והזכר מוסיף לה הערת קומת כתר. כלומר, היא יכולה לעשות זיווג דקה ולהוציא ראש וגוף, פרצוף שלם, גם בלי הזכר. היא לא שהיא צריכה אותו כדי לאפשר לעשות זיווג, כמו שהזכר צריך את הנקבה. אבל מה? הוא נותן לה הערת קומת כתר, וכל תוספת אור הכי קטנה היא מאוד מאוד משמעותית. זה שמיים וארץ אם זה אור היחידה, או אם זה אור החוכמה, או אור חוכמה, או אפילו רק וק של יחידה. אם כן, והנה בזכות זה, יש גם הערת כתר בגוף דאב. ואילו מהזיווג הראשון על בחינת הזכר, אין שום התפשטות בגוף. עכשיו שיש לנו זיווג דאקה, מתפשט עכשיו פרצוף אב, שהוא קומת חוכמה, הוא כולל בתוכו הערת כתר. אפשר לדמות זאת להנהגת רבי את תלמידיו. והנה, כל רבי נשען על רשימו מן הרבי הקודם. אבל את הרשימו הזו מרכיב על הנהגה של עצמו. כן? שכל רב, רבי, לא יודע מה, הוא, יש לו הנהגה מסוימת. הוא נבנה מדברים שהוא למד וראה וקלט. אם בבית, אם אצל הרב שלו, מזה, זה הכלים שלו. הרבה פעמים תראו תלמידים מלמדים בצורה דומה, בדברים מסוימים, לרבנים שמהם הם למדו. אם זה בהתנהגות, בהתבטאות, בסגנון, בחוכמה. אז, אבל, בסופו של דבר, יש כל אדם יש לו את האישיות שלו, את המבנה שלו. ושהוא נותן את זה, הוא נותן את זה בכלים שלו. זה לעולם לא יהיה אותו דבר בדיוק. אלא הוא בא עם הכלים שלו, הוא רק קיבל איזה שהם כלים מהרב שלו. אותו דבר פה. ודרך אגב, ככה צריך להיות. כל אחד יש לו חלק בתורה שרק הוא יכול לתת בעולם. אף אחד אחר לא יכול לתת. כל אחד צריך לדעת להעריך את עצמו. כי כל אחד יש לו את הכלים שלו. והוא מתאים לציבור מסוים, לאנשים מסוימים, והוא מוסיף בתורה, כי על ידי זה התורה מורחבת יותר. לכן שהוא בא ומשפיע אחרי שהוא למד וגדל, אז הוא מוסיף הרבה בתורה לפי הכלים שלו, וכך התורה גדלה. ולכן עדיין כל אחד גם הוא מבין דברים בצורה מסוימת. אחרי שיש הבנה טובה, לא שהבנה לא טובה, הבנה טובה, אבל יש לו את התורה שהיא נקראת תורה שלו, זה לפי הכלים שלו. אותו דבר פה, יש לנו קומת חוכמה, אבל זה קומת חוכמה שנשאלת גם על הקומה הקודמת. היא מקבלת גם מהקומה הקודמת. ונראה שיש לזה הרבה משמעות בהמשך, שזה השפיע מאוד על התהליך בעולמות. אני חוזר לטבלה. גוף הפרצוף נמשך רק מקומת הנקבה, שיש לה עוביות מבחינת עצמותו. ולכן, כן, אמרנו שרק מעוביות, מהנקבה, מרשום עוביות, מתפשט גוף. אז גוף הפרצוף נמשך רק מקומת הנקבה. ולכן מכנים את הפרצוף רק על קומת הנקבה בלבד, פרצוף אב. כי עיקר הפרצוף
הוא בחינת הגוף שלו, שהוא התלבשות אור בכלים. בסדר? לכן קוראים לזה פרצוף אב, אבל לא קוראים לו פרצוף יחידה. 13. בואו 13, יש שאלה. אם עיקר הפרצוף הוא הגוף, מה התועלת מהזיווג הראשון? מה זה הזיווג הראשון? התקללות הנקבה בזכר, כן? אתה אומר שעיקר, אתה אומרים עיקר הפרצוף זה הגוף. כלומר, מה שיוצא על האוביות, רשימות אוביות. אם כן, מה התועלת בזיווג הראשון שהנקבה נכללה בזכר ויצאה לנו הערת יחידה בראש האב, או בכל מדרגה לפי האוביות שלה? השאלה ברורה? כן? לא? לא ברור. טוב. אנחנו למדנו שיש לנו שתי התקללויות בראש. עכשיו, אלה יסודות שעל פי זה, התהליכים האלו, אנחנו נוכל להביא להרבה דברים בהמשך. אחרי צריך לדעת אותם טוב, צריך לחזור עליהם, לדעת אותם, להיות בקי בהם. אי אפשר שזה בצורה מגמגמת, הבנה מגמגמת. הבנה צריכה להיות מלאה. אפשר לשבת, לחזור, יש מה שיש דיסקים, מה שהספיקו לצאת, או בכלל לחזור מהספר. אנחנו למדנו שיש בית מיני התקללויות. יש התקללות זכר בנקבה והתקללות נקבה בזכר. בהתחלה יש לנו התקללות הנקבה בזכר. רשימו דאוביות, במקרה הזה שאנחנו מוצאים את פרצוף אב, אז רשימו דאוביות דבחינה ג' נכללת ברשימו דהתלבשות דבחינה ד'. מה זה נתן? זה נתן שיצאה לנו בקומת ראש ד' התלבשות, הערה מאור היחידה, בסדר? רק בראש. האם הייתה התפשטות לגוף? לא, אין התפשטות לגוף. למה? כי האוביות בבחינה ג' מסוגלת רק לדחות את אור היחידה, שזה בחינת ראש, היא לא מסוגלת לקבל על מנת להשפיע את אור היחידה, שזה בחינת גוף. לכן אין התפשטות לגוף, מבינים? יש לנו רק בחינת ראש. לאחר מכן אמרנו יש התקללות הזכר בנקבה. הרשימו דה התלבשות דה בחינה ד' נכלל ברשימו דוביות דה בחינה ג'. ואז יוצא לנו ראש וגוף. על איזה אוביות? בחינה ג', חוכמה. עם התקללות של בחינה ד'. יש איזושהי הערה כלולה בחוכמה, הערה מהיחידה. עכשיו, איך אנחנו קוראים לפרצוף החוכמה? פרצוף אב, על שם החוכמה. למה? למה לא תקרא לו יחידה? יש שם גם יחידה. למה חוכמה אתה קורא לו? תשובה, עיקר המדרגה זה גוף המדרגה. וכך אוכל יתאם, הטעם העיקרי, מה שנכנס, מה שתואמים, או פנימי, הוא הטעם העיקרי. אומנם מקבלים אותו על מנת להשפיע, אבל זה כמו בכל תענוג, שאנחנו צריכים לעשות את זה על מנת להשפיע נחת רוח לבורא, אבל על כוחנו בסוף יימשך התענוג, אפילו יותר גדול. אז יש את התענוג. אם כן, אם עיקר הפרצוף זה הגוף, אז בשביל מה יצא את הזיווג הראשון שהנקבה נכללת בשכר ויוצאת בחינת ראש על רק די יחידה? עיקר הפרצוף זה הגוף, אז מספיק, גוף. בשביל מה אני צריך בכלל את הבחינה הראשונה שיוצאת בחינת ראש הערה מהיחידה? מה זה נותן? הרי זה לא מתפשט לגוף. מה זה נתן לי? תשובה. בקדושה, זיווג זה רק על דבר אחד. ולכן, אם היה רק התקללות זכר בנקבה, היה מאיר רק אור דחוכמה בפרצוף אב. אבל אחרי שנכללה נקבה בזכר, בזיווג הראשון שגרמה למשיכת אור וק די יחידה, אז יש התקללות ממנו בגוף ומאיר וק די יחידה גם כן בפרצוף אב. כלומר, בקדושה תמיד זיווג זה רק על דבר אחד. זאת אומרת, אם עכשיו חוכמה באה לעשות זיווג, אם עכשיו עושים זיווג על רשימו דוביות על חוכמה,
אפשר לעשות זיווג רק על אור דחוכמה. אי אפשר לעשות זיווג על אור דיחידה. אי אפשר לעשות את השני במקביל. למה? קדושה זה אומר, יש רצון אחד. זה נקרא קדושה. אם אדם יש לו שני רצונות, זה כבר לא קדושה. קדושה זה אומר, או דביקות בשם, או עדיף מוות. אבל אם אני רוצה דביקות בשם, רוצה גם דביקות באישה, רוצה גם דביקות בבית, ודביקות במכונית, וגם בסעודה טובה, זה לא קדושה, זה טומאה. מבינים? דבקות זה אומר, כמו שדיברנו על רצון, זה רצון, זה אומר שאם אדם לא עלינו חולה, נניח במחלה, הוא רוצה דבר אחד, להיות בריא. אם אתה רוצה גם זה, זה, אני לא מתנגד. אבל מה אתה רוצה? על מה אתה מוכן להשקיע? צריך להשקיע כסף, אתה מוכן להשקיע בעוד דברים? לא, אני משקיע בדבר אחד, ברפואה. האדם יושב בכלא, אתה רוצה להשקיע גם בעוד דברים? אני מוכן להשקיע רק דבר אחד, תוציא אותי מהכלא. הוא רוצה דבר אחד, הוא לא מתנגד לשאר הדברים, אבל הוא רוצה דבר אחד, זה נקרא שיש לו רצון. אם אדם רוצה שני דברים, הרצון שלו הוא לא רצון אמיתי. אולי זה משלים את השיחה הקודמת, הכולל, עניין הרצון. רצון זה, אם אני לא משיג את מה שאני רוצה, אין טעם בחיים, אין לי מה לחיות, אין בשביל מה לחיות. כשהרב עובדיה כבר הרגיש לו טוב ולא יכל ללמוד, אמר הוא לא רוצה לחיות, אין לו מה לחפש, אין טעם לחיים. זה נקרא רצון. לכן, זיווג יכול להיות על דבר אחד, על קומה אחת. אי אפשר שיהיה זיווג על שתי קומות במקביל, כי אם זה זיווג על שתי קומות במקביל, זה אומר שיש לנו פה שני רצונות, וזה לא קדושה. ממילא, אם היה, לא היה לנו את הזיווג הראשון, לא הייתה קומת יחידה במדרגה בכלל, ואי אפשר שהייתה התקללות של יחידה בפרצוף אב. למה? כי אם היה רק, כי היה אפשר לעשות זיווג רק על חוכמה, אי אפשר לעשות במקביל זיווג על רק די יחידה. אלא אחרי שהיה זיווג ראשון של התקללות הנקבה בזכר, ויצא וג די יחידה, יערת יחידה בראש, יש לנו כבר וג די יחידה במדרגה, אומנם זה בראש אבל הוא קיים. עכשיו אפשר שבזיווג השני שהזכר נכלל בנקבה, שהוא על קומת החוכמה, שהווג די יחידה ייכלל בזיווג הזה, כי הוא כבר קיים במדרגה. אני לא עושה זיווג על הווג די יחידה, אלא הוא נכלל בזיווג הזה. מי שיש כבר פה מחייכים, מי שלא מחייך, יחזור. טוב, נמשיך. ועל דרך זה שהתבהרו בית הקומות, זכר ונקבה בראש לפרצוף אב. יש המשך ל-13 עכשיו קראנו, לא? לא, יש להם המשך. יש המשך. אני חוזר ל-13, שאלה. שאלה, בזיווג השני, הזכר נכלל, אז פה אמרנו רצון, ולמעלה גם צריך שם היה משהו להוסיף, מה שאני שוכח. טוב, שאלה, בזיווג השני, הזכר נכלל בנקבה. הוא מאיר גם בגוף בפועל. אם כן, מדוע פרצוף לא נקרא לשם הזכר? הרי אמרנו שהזכר נכלל והוא גם כן מאיר בגוף, נכון? אז שיקרא לשם הזכר, למה שם הנקבה הוא נקרא? זה מובן? בזיווג השני יש לנו התקללות הזכר בנקבה. דלת התלבשות במקרה שלנו נכלל בג' דוביות ויוצא את קומת חוכמה עם התקללות של הערת יחידה. אז עד רבה, תקרא לפרצוף על שם האור הגבוה יותר. תשובה, האוביות בלבד מתפשטת בגוף, רק שנכללת מקומת התלבשות. נמצא שכאשר דלת התלבשות, לדוגמה, מהירה בגוף דאב על ידי התקללותה בג', אז הדלת בהתלבשות מהירה בגוף של חוכמה על ידי שהיא נכללת בג',
אין זו הערת יחידה לכשלעצמה, אלא, לא אין לו לכשלעצמה, אין זו הערת יחידה בעצמותה, אלא, אלא כמו הערת יחידה דחיה, הערה יחידה של חיה, מבינים? זה לא ממש אור יחידה, אלא יחידה דחיה, כלומר, כל ההשגות של קומת כתר היא על פי עוביות בבחינה ג' ובכלי בבחינה ג' וממלא הכל על שם בבחינה ג'. עוד פעם, אנחנו אומרים שמתפשטת בבחינה ג' אור דה חוכמה, שהיא אור דה חוכמה מתפשט בגוף במדרגה. יש התקללות מד' שיש התקללות מד' זה לא אור של ד', נכון? סליחה, זה לא כן, זה לא אור של יחידה, זה לא אור של יחידה. יש איזושהי התקללות בחוכמה מהדלת. כשאתה אומר התקללות של יחידה בדלת, מה זה אומר? זה כמו יחידה של, סליחה, בגימל, זה כמו יחידה של חוכמה. חוכמה זה אור דחיה. זה כמו יחידה של חוכמה, כי זה נכלל בו. מה זה אומר נכלל בו? אני חוכמה. ונכלל בי וגדי יחידה, איזושהי הערה מיחידה, הוא נכלל בי, אבל מה שולט? מה ששולט זה חיה, כלומר הוא תחת השם חיה, תחת השם חוכמה, הוא מה ששולט במדרגה, ממילא אני קורא לפרצוף על שם החוכמה, כי הוא בעצם השולט, הוא כולל בתוכו גם הערה של יחידה, אבל זה הערה של יחידה לא בעצמותה, אלא זה הערה של יחידה כמו שהיא באה לידי ביטוי בחוכמה. מבינים? כי הוא נכלל בחוכמה. כן. אז בעצם יוצא שזה כמו הערת יחידה דחיה? כן. מה זה? זה סותר את התירוץ של השאלה הקודמת. מה סותר? כי למעלה אמרנו ש... מה התועלת מהזיווג הראשון? שמצטרף עכשיו הערה דיחידה. כן. אבל עכשיו אנחנו מסבירים שהערה הזאת היא לא הערה דיחידה באמת, היא הערה דיחידה דחוכמה. אמרתי, גם אתה אמרת מקודם אם זה כמו. לא אמרתי יחידה חיה, כמו הערת יחידה דחיה, כלומר זה משהו שנכלל בחיה, שמה ששולט זה חיה. יש פה משהו מהיחידה, אבל כמו שהוא בא לידי ביטוי בחוכמה, כי האור שמאיר הוא חוכמה, עוביות היא חוכמה, הגוף מה שמאיר זה חוכמה, נכלל בו משהו מהיחידה, אבל זה לא אור היחידה בעצמותו, שאני אגיד לך יש לך פה תענוג של יחידה, לא, התענוג הוא של חוכמה, אבל זה תענוג מוגבר. עם איזושהי הערה, אבל התענוג עצמו זה תענוג של חוכמה. בחוכמה יש יחידה, נכון? בחוכמה יש את כל... זה לא קשור עכשיו, יש לו, זה סתם נתתי משל פה. אל תתפס את המילים האלו. תבין את הנקודה. הנקודה פה זה חוכמה. יש לו איזושהי התקללות מהיחידה. זאת אומרת, אין פה אור יחידה. כלומר, אין פה תענוג, מה זה אור? אין פה תענוג של התלבשות אור יחידה במדרגה. לא. תענוג זה התלבשות אור דה חוכמה. הוא מרגיש גם משהו, מרגיש משהו מהטעם של היחידה, אבל הוא לא מרגיש תענוג של יחידה. זה לא תענוג של יחידה, שנקרא לזה השם יחידה. זה שונה. משל להתלבשות ועוביות. בדומה לתלמיד שהיה אצל רבו, והגיע לדבקות גבוהה. והנה לאחר הסתלקות הרבי, כבר אין בכוחו להגיע לדבקות כה גבוהה, רק רשימה יש לו, ממצב הדבקות שהיה לו, שהיא מאירה לו הערה קטנה מן המצב ההוא, כן? שהוא היה דבוק בדרך כלל, מה זה לשמש תמיד חכמים אחד הדברים? אם יש לו תלמיד חכם הכוונה, תלמיד חכם זה אחד שהוא תלמיד של החכם, של השם יתברך, שהוא דבוק במידותיו, לא תלמיד חכם זה אחד שהוא דן ספרים, זה גם, זה אמצעי להגיע לזה, זה חשוב, אבל העיקר תלמיד חכם זה מידות, דבקות בשם, אחד שעובד השם, אשר תמיד מקורב לרבו ומקבל ממנו. אין לעשות, זה מזיז אותו הרבה יותר מכל דבר אחר. והוא יושב, דוגמת חיה, שאתה חי אותו ואתה דבוק בבלב, זה מקדם מאוד. אז זה מביא אותו לדבקות, מביא את התמיד לדבקות. תראו מה, הרב יש עוד מידות טובות, אוטומטית התמיד גם, הוא מתחיל להתנהג כמוהו, מדבר בסגנון שלו, הוא חושב כמוהו, הוא חי את הרב שלו. אחרי שהרב שלו הסתלק, אז נשאר לו הערה.
הוא כבר לא דבוק ממש ברב, נשאר כבר איזושהי הערה. וכעת הוא מסוגל להתגבר להתגברויות קטנות, אבל בתוכן מלובשת הערה מגדלות רבו, אשר מרוממת את מצבו במידת בה. מה? אבל זה העניין שיש לנו רשימו להתלבשות, שמערים קצת את האוויות, נותן לו איזשהו טעם מהרושם של התענוג של היחידה, אבל זה לא עובד יחידה. רק נסיים פה. והדרך שהתברו בית הקומות זכה ונקבע בראש בפרצוף אב, ממש הדרך זו יוצאים בית הללו גם בראש השג דאק, וגם בפרצוף מד דאק, וכן בכל הפרצופים. אלא שקומת הזכר היא התלבשות לבחינת הפרצוף הקודם, ובחינת הנקבה היא עוביות לבחינת הפרצוף הבא. ברוך הנה לעולם אמן ואמן, נכון, נתחיל בריזיין בפעם הבאה, ברוך הנה לעולם אמן ואמן.